כשאתם במינוס בבנק, יש דבר אחד שאתם יכולים לעשות, אתם בטח יודעים ואתם לא עושים את זה. זה להוציא פחות ממה שאתם מכניסים. אתם לא עושים את זה מסיבה פסיכולוגית, מסיבה התנהגותית מסוימת. אתם יודעים מה צריך לעשות, אבל אתם לא עושים את זה. העניין הוא לא עניין טכני. אתם יודעים כבר שצריך להוציא פחות ממה שאתם מכניסים. אז למה אתם לא עושים את זה? כי יש לכם בעיה? לא, אין לכם שום בעיה. יש פה עניין התנהגותי, יש פה סקיל, יש פה מיומנות מסוימת מבחינה התנהגותית, לא טכנית. אתם הרי יודעים על מה כן להוציא, על מה לא להוציא, אתם יודעים לא לקנות את זה וכן לקנות את זה, אבל אתם בכל זאת הולכים וקונים את זה. יש לזה סיבה, זו סיבה התנהגותית, פסיכולוגית, זה מיומנות אישית, מבחינה מנטלית. כמו שלמדתם ללכת, כמו שלמדתם לאכול, כמו שלמדתם כלב בננה, אתם יכולים ללמוד להתנהל כלכלית נכון, לצאת מהמינוס. זה פשוט סדרה של פעולות שאתם צריכים לעשות ולהתגבר עליהם מבחינה התנהגותית, מבחינה מנטלית. עכשיו, למקרה שאתם לא מבינים במה מדובר, אני רוצה להסביר את זה ב30 שניות. תן דוגמה עגולה. אם אנחנו מכניסים 1,000 שקל, לצורך העניין, עניין עגול, המשכורת שלנו 1,000 שקל, ואנחנו מוציאים רק 500, כן? אז יש לי עוד 500 לבזבז, לחסוך או whatever להשקיע. אבל אם אני מכניס את אותם 1,000 שקל האלה כמשכורת, שוב פעם, דוגמה עגולה סתם כדי להבין, אבל אני מוציא 1,500, אז ה-500 האלה אקסטרה במשכורת, הם יהיו פשוט מינוס בבנק. אוקיי, ועל המינוס הזה נשלם, וזה ידרדר אותנו לעוד מינוס ועוד מינוס ועוד מינוס, אבל זה כי אנחנו מתרגלים להוציא את ה-1,500, את הפלוס 500 שקל מהמשכורת שלנו, וזה מה שגורם לנו להיכנס למינוס מבחינה טכנית. אבל אנחנו מבינים את זה, אתם יודעים את זה, ואם לא, הנה עכשיו אתם הבנתם את זה ב30 שניות, לא צריך שום הסבר אחר על למה אתם במינוס. העניין הוא העניין הפסיכולוגי, על למה אני מוציא את העוד 500 שקל האלה, ואני רוצה שתשאלו את עצמכם, למה אתם מוציאים את העוד 500 שקל האלה אם אתם יודעים שאתם מכניסים 1,000, אם אתם מכניסים 1,000, למה אתם מוציאים עוד 500? עכשיו בואו ניכנס רגע לעניין הפסיכולוגי, ההתנהגותי הזה. שוב פעם, מה שאתם לא עושים, אתם לא עושים מסיבה פסיכולוגית, מסיבה התנהגותית. הפעולה הזאת שאתם עושים היא פעולה עם איזשהו צורך רגשי. אתם מנסים לספק איזשהו צורך רגשי. בא לי משהו חדש בחיים, לא משנה, משעמם לי בבגדים שלי, ובא לי איזשהו בגד חדש, כי בא לי איזה משהו חדש. יש לנו צורך להתרגש כל פעם מחדש, ואם אנחנו עושים את זה דרך אותו הבגד, לצורך הדוגמה, זה יכול להיות כל דבר אחר. אבל הקנייה הזאת הכניסה אותנו למינוס, כי ניסינו דרך פעולה של קנייה, לספק איזשהו צורך רגשי של בעצם להרגיש יותר טוב, שזה המשהו החדש, מה שלא הבנו באותו רגע, ובמקום ללכת ולקנות את הדבר הזה שהכניס אותנו למינוס, שהוא התנהגות שלילית, הייתי יכול ללכת לעשות משהו שהוא לא עולה כסף. לדוגמה, יש אנשים שלא אוהבים לעשות ספורט, אבל אם אתם אוהבים לעשות ספורט, אתם יכולים ללכת ולעשות איזושהי פעילות לבד שלא עולה כסף, ובזה להחליף את ההתנהגות. במקום אותו הבגד שעולה, לא משנה, 100 שקל, או בוא ניתן דוגמה יותר הגיוני, שאנשים שבזבזים על זה סתם איזה 200-300 שקל, יכולים לקנות בגד שהוא כן בתקציב, או איזשהו גלידה, או איזשהו משהו טעים כדי לספק את אותה התנהגות. יש הרבה מאוד התנהגויות שיתנו לכם את אותה תחושה. הם לא בהכרח באותו מחיר. הקטע הוא שאם תקנו משהו ב-300 שקל או ב-50 שקל, יכול להיות שזה ייתן לכם את אותה תחושה, ולכן הפער הזה הוא סתם זה מה שמכניס אתכם למינוס, או צבר של פעולות, רצף של פעולות, כי אתם פשוט לא הבנתם את זה באותו רגע. אז האומנות, וזה מה שאני עושה עם לקוחות שלי, שאנחנו עובדים אחד על אחד, היא לזהות, היא לפגוע בדיוק בהתנהגויות האלה ולהבין מה כן גורם לי לבזבז, מה לא, מה גורם לי להרגיש ככה או ככה, באיזה רמה, ואז אני יודע לנהל את עצמי מבחינה התנהגותית וכלכלית פיננסית, כדי להתנהל בצורה יותר טובה, יותר נכונה, ואז אני בונה את עצמי לצאת מהמינוס לאט לאט. שוב פעם, זה לא משהו שהוא מסובך מדי, זה משהו שהוא די פשוט, כל אחד יכול לעשות את זה, אתם פשוט צריכים להבין מה הסיבות האמיתיות, והן לא טכניות, אלא הן פסיכולוגיות, התנהגותיות. אז אם אתם גם רוצים לדעת לפתור את כל הבעיות האלה, זה בדיוק מה שאני עושה עם תלמידים שלי, עם לקוחות שלי, אתם מוזמנים ליצור קשר, לקבוע פגישה אישית או שיחה אישית, ומשם אם תרצו ניכנס לאיזשהו תהליך. כל הפרטים באתר, אתם מוזמנים להירשם לערוץ אם אתם רוצים לדעת עוד, ללמוד עוד. אם יש לכם שאלות, תרשמו לי למטה, ואני אשתדל לענות על כולם, או ליצור עוד תכנים בנושא הזה. צרו קשר עכשיו, וניפגש בסרטון הבא.